כן. פסוק שובו בנים שובבים. סיב הזה עושים שום פעם, זה הלאה מאמר השלישי. טוב, התחלנו רבותיי. ספר זרע שמשון, פרשת בהר, המאמר השלישי. פסוק שובו בנים שובבים. מילת שובבים משמע לשון תשובה, ומשמע לשון רשעים. וכאן לא ייתכן לשון תשובה, שאם כבר הם שובבים, דהיינו שעשו תשובה, מה צורך לומר שובו וכו'. ואם נאמר שפירושו לשון רשעים, גם זה קשה. למה קרא אותם בלשון הזה ולא אמר רשעים? שובו בנים שובבים. מה זה שובבים? אומר הרב, אפשר להבין בשתי משמעויות. מלשון תשובה ומלשון רשעים. אם תגיד ששובבים זה מלשון תשובה, אז מה זה שובו? שובו בנים שובבים, אתה אומר שובבים עם כוונה שהם עושים תשובה. אז מה זה, למה צריך לכפול? שובו ושובבים. אלא בפשטות, וזו ההבנה הפשוטה של המקרא, ששובבים זה מלשון משובה. והכוונה היא, חטא, רשעים, כן? זה אבת השובבה, כמו שכתוב בנביא, שהכוונה היא רשעים. אומר הרב, אז אי אפשר להגיד שובו בנים רשעים, שובו בנים חוטאים, שובו בנים מרעים. למה שובבים? שובבים זה ביטוי שהוא לא סטנדרטי, והרב רוצה להבין מה הוא רוצה לבטא דווקא בביטוי הזה. אלא דאמרינא בפרק ד' דגיטין, דף ל"ז. הזדמנות הזאת, כולם נסגור את הטלפונים. אלא דאמרינא בפרק ד' דגיטין, דף ל"ז, מניין לנוכרי שקונה לנוכרי למעשה ידיו, שנאמר וגם מבני התושבים הגרים עמכם, מהם תקנו. אתם קונים מהם, ולא הם קונים מכם, ולא הם קונים זה מזה לגופו. יכול לא יקנו זה את זה למעשה ידיו? אמרת קל וחומר, נוכרי ישראל קונה, נוכרי בנוכרי לא כל שכן? והם הנמילה בקספה, אבל בחזקה לא. אמר רב פאפה, אמון ומואב, תהרו בשיחון, אשכחן נוכרי, נוכרי, נוכרי ישראל מניין, נכתיב איש ממנו שבי, עד כאן. הגמרא אומרת, מניין לנוכרי שקונה נוכרי, לנוכרי למעשה ידיו. פירושו של דבר, ישראל קונה עבד, הוא קונה את גופו. דברי על עבד כנעני רק. ישראל קונה עבד כנעני, הוא קונה את גופו. גופו קנוי לו. כמו שקנית שור, קנית עבד. לעומת זאת, אצל הגוי זה לא כך. הגוי כאשר הוא קונה עבד, הוא קונה אותו רק למעשה ידיו. הוא לא קנה את גופו, אלא קנה רק למעשה ידיו. אם תרצו מעין מה שאנחנו קונים, עבד עברי. כשקנית עבד עברי, אין לך בעלות על גופו. הגוף שלו זה לא קניין שלך, אלא יש לך זכות בעבודה שלו. זה נקרא למעשה ידיו. העבודה שלו שייכת לך, אבל לא קנית את גופו. בעבד כנעני קנינו את גופו. אומרים לך, דע לך שגוי כאשר הוא קונה, זה לא משנה. בין אם הוא יקנה גוי לעבד, בין אם הוא יקנה ישראל לעבד, לעולם קניינו זה רק למעשה ידיו. הוא אף פעם לא קונה לגופו. הרב חשבן את העניין הזה בעוד כמה מקומות, יש להבדיל בין זה לבין מלך, אצל מלך הדין שונה, אבל נדבר עכשיו על נוכרי, כוונה אדם רגיל. אז מניין לנוכרי שקונה לנוכרי למעשה ידיו, שנאמר וגם מבני התושבים הגרים עמכם מהם תקנו, אתם קונים מהם ולא הם קונים מכם. אתם יכולים לקנות מהם, כמו שאמרנו, לגופם, אבל הוא לא קונה ממך לגופך, אם הוא לוקח עכשיו ישראל לעבד, הוא לא קנה את גופו, ולא הם קונים זה מזה לגופו. כמו כן, גם אם לא קונים זה מזה, כמו שהסברתי, גוי שיקנה גוי אחר לעבד, עבד כנעני, הוא לא קנה את גופו, הוא קנה רק את מעשה ידיו. יכול לא יקנו זה את זה למעשה ידיו? אולי אני אגיד לא הם קונים זה מזה, כוונה היא אפילו לא למעשה ידיו. זאת אומרת, גם למעשה ידיו לא יכול לקנות אותו בכלל, דהיינו אפילו לא כמו עבד עברי. על זה אומרת הגמרא, אמרת קל וחומר, נוכרי ישראל קונה, נוכרי בנוכרי לא כל שכן. אם גוי יכול לקנות ישראל, אז לא כל שכן שגוי יוכל לקנות גוי למעשה ידיו. אם הוא קונה ישראל למעשה ידיו, לא כל שכן שיוכל לקנות גוי למעשה ידיו. ואימה הנמילה בכספה, אבל בחזקה לא. ואולי נאמר שכל זה רק כאשר הוא קנה בכסף, אבל לא כאשר הוא קנה בחזקה, כאשר הוא החזיק בו. אמר רב פאפה, אמון ומואב תהרו בשיחון.
אז דהיינו ששם רואים שהם קנו על ידי חזקה. כוונה מכוח ששבו, מכוח זה הם קנו. מכוח חזקה. אז כחן נוכרי, נוכרי, נוכרי ישראל מניין, הראית לי שגוי יכול לשבות גוי אחר ולקנות אותו בחזקה. אבל נוכרי ישראל מניין, מאיפה אתה יכול להוכיח לי שגוי יכול גם כן לקנות ישראל בחזקה? אולי אם הוא לקח יהודי רק בתשלום, רק בכסף, הוא יכול לקנות יהודי למעשה ידיו. מי אמר לך שהוא יכול לקנות בחזקה למעשה ידיו? דכתיב ויש ממנו שבי. מה ראית? הוא שווה שבי. השבי הזה משועבד לאדון הנוכרי שכעת שווה אותו. מה הוא שווה? ישראל. אתה רואה מכאן שיש כוח לגוי להחזיק את הישראל? על כל פנים, כמו שאמרנו, למעשה ידיו. לא מדובר כאן, כן, בשום אופן גוי לא קונה בקניין הגוף. ונודע, כל זה הרב הביא כדי להביא משל. ונודע שיצר הרע נקרא נוכרי, שהרי כתיב לא יהיה בך אל זר ולא תשתחווה לאל נחר. אתה רואה שהוא נקרא אל נחר, הוא נקרא זר, נוכרי, נוכרי זה זר. מתנקרת, עושה עצמה כזרה. ואמרו זכרה לברכה, שבת קופי, איזה הוא אל זר שהוא בגופו של אדם, הווה אומר זה יצר הרע. מה זה אל זר שיש בתוך גוף האדם? זה היצר הרע. הוא נמצא איתנו פנימה, וזה בעצם, אם תרצו, האגו של האדם, שאדם מרגיש את עצמו למשהו, זה מכינה של אל זר, זה מקור הגאווה, מקור כל החטאים. שהבן אדם מחשיב את עצמו לאוטוריטה, שהוא לא צריך להיות כפוף לריבונו של עולם. מה זה אם לא אל זר? הוא מרגיש בעל כוח. אתה הרי נתון בידיו של השם. לא, הוא מרגיש אלוה. הוא מרגיש בעל כוח. אז מאיפה בא הכוח הזה? מאיכן זה? זה מהיצר הרע. יצר הרע זה אל זר שיש בגופו של אדם. וכשם שנוכרי קונה ישראל למעשה ידיו, ככה יצר הרע שנקרא נוכרי, כמו שראינו עכשיו, קונה ישראל למעשה ידיו, בין בכסף, בין בחזקה. שימו לב, כמו שהגוי מקבל שליטה על מעשה ידיך, עכשיו הסברנו שהגוי שנמצא בתוך אחד מאיתנו, בתוך כל אחד ואחד מאיתנו, זה היצר הרע. סיפרנו פעם על אותו אחד שהגיע לאדמו"ר כדי לשהות איתו בראש השנה. מוצאי ראש השנה, מיד איך שהוא עשה הבדלה, הוא כבר עוד כל כך מתכונן כבר ללכת. אז הוא שואל אותו, לאן אתה כל כך ממהר? אז הוא אומר לו שהגוי שהביא אותו בערב ראש השנה, הגוי ממהר, אז הוא רוצה כבר ללכת. העגלון. אז אמר לו אדמו"ר, עם אותו גוי שבאת, עם אותו גוי יצאת. דהיינו, רמז יותר פנימי, כן? הבן אדם בא עם הגוי בפנים, זה היצר הרע. השאלה, הגוי הזה קצת התרכך במהלך ראש השנה? אם לא, אז עם אותו גוי שנכנסת לראש השנה, עם אותו גוי אתה יוצא גם במוצאי. על כל פנים לענייננו, אז צריכים להבין שזה בעצם בחינה של נוכרי שיש בתוך האדם. כשהגוי הזה, הנוכרי הזה מקבל עלינו שליטה, מה אמרנו? איך גוי קונה ישראל, או בכסף, או בחזקה. הוא אומר, בואו ראה שהיצר הרע הזה מקבל עלינו שליטה בכסף או בחזקה. כיצד? והכסף, היינו כל תאוות העולם הזה. כסף זה מלשון כוסף. איך הגוי קונה אותנו? איך היצר הרע קונה אותנו? משווק לנו תאוות, תאוות העולם הזה. ואנחנו כוספים לאותם תאוות, קנה אותנו בכסף. הוא קנה אותנו ממה שאנחנו כוספים לכל ענייני העולם הזה. וביניהם גם כסף ממש, כן? אבל בכל מה שהאדם כוסף לו. הוא קונה אותנו גם בחזקה. מה זה בחזקה? תראו כמה נפלא. כיוון שעבר אדם עבירה ושנה בה, הותרה לו. קונה אותנו בחזקה. אדם עבר עבירה, עשה אותה פעם שנייה, הותרה לו. רגע, כמה פעמים זה חזקה? פעמיים או שלוש? שלוש. נו, נו. אתם לא בדף היומי אתם פה? לא. עוד לא הגעתם לזה. מחלוק בדף היומי, כבר מביאה. רבי ברשבג. רבי אומר, בפעמיים זה חזקה. רשבג אומר, בשלוש פעמים זה חזקה. מה הרמז? רבי זה אמהות ב', זה פעמיים. רשבג יש בו גם ג', זה שלוש. כן, אין לכם רמז, תזכור. על כל פנים, מחלוקת בין רבי לרשבג, האם בפעמיים או בשלוש חזקה. היצר רק קנה אותנו בחזקה. למה? כיוון שעבר אדם עבירה. שנה הבא, יחתיא אותנו פעמיים, גמרנו, מוחזק עכשיו להיות בעל עבירה. מה למדת אומר הרב אם כן? שהנוכרי הזה קונה את הישראל, מי זה? היצר הרע, קונה את הישראל בכסף ובחזקה. ועוד אמרו זכרה לברכה, ברכות סמך א', רשעים יצרן שופטם שמוחזקים ממלכתו, אבל אינו קונה אותו אלא למעשי ידיו.
שהאדם על כורחו צריך ליתן דין וחשבון לבני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. הרשעים, היצר הרע שופט אותם. הסברנו בעבר שהכוונה מנהיג אותם, כך מבאר הגר"א, שופטם זה במובן מנהיגם. כמו שהשופט הוא מנהיג. אז הרשעים, מי שמנהיג אותם זה היצר הרע. מה זאת אומרת? הם הולכים אחרי ההנהגה שלו. זה מה שאומר כאן הרב, מוחזקים לחתום. הוא מוחזק בעבירה. אבל אינו קונה אותו אלא למעשה אדר, שהאדם על כורחו צריך ליתן דין וחשבון לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. אל תדע לחשוב שהיצר נהיה בעלים שלך. הוא לא קנה קניין הגוף. הוא קנה רק למעשה אדר. מה זאת אומרת? מה שאתה עושה. מה זה? עבירות. אבל בסופו של דבר צריך תמיד לחזור לבעלים הראשונים. מי זה הבעלים הראשונים? שבאמת יש לו קניין הגוף, זה הריבונו של עולם. זה מה שהוא אומר לך כאן. תשים לב שהיצר קנה את האדם רק למעשה אדר. להחטיא אותו עבירות, הוא לא קנה את גוף האדם, כיוון שגוף האדם בסופו של דבר, הרוח תשוב אל האלוקים אשר נתנה, האדם ישוב אל האפר שממנו יצר השם את האדם, הכל חוזר אל השם יתברך. ושאמר הכתוב, כי לא ימחרו במכרת עבד, שהקדוש ברוך הוא אינו רוצה שאנוכי יקנה גופו, שהרי עבדו, שומעים זה משמעות חזוק, כי עבדי אומר השם, ואז לא ימחרו ליצר עבד, כמו שהישראל קונה עבד כבר, שזה קניין הגוף. קניין למעשה ידיו. זאת אומרת, באופן זמני, אנחנו כמו פועלים אצל הרע. עובדים על פי הוראותיו, אבל לא קנויים בקניין הגוף ליצר הרע. אומר לך, ישראל הם עבדי, לעולם אנחנו נשאר עבדים להשם, ודין וחשבון בסוף ייתן רק לפני השם יתברך. אם אחרו ממכרת עבד ליצר הרע. ואף היצר הרע. שבי, כדכתיב, איש בנו שבי, וזה בדיוק כמו שאנוכי, איך אנוכי יכול לקח עבד, אדם מישראל, כסף ומחזקה, את הישראל שווה אותו, הנה, עכשיו אנחנו כעשה ידינו לנוכרי. כלומר, גם היית שווה את האדם. וכמה היום הדבר הזה מילה שקמו, מאיפה זה? את האדם, באלף ואחד מיני שוויה. יש אנשים אלכוהול, יש אנשים ששבויים יש אנשים ששבויים לאינטרנט, וכן הלאה. זה הדרך, כל מיני שוויה של מה? שהיצר הרע שנדבק עליו והחטיא אותו שוב ושוב ושוב, רוצה להשתחרר, כבר לא יכול, מחור, הוא שבוי, הוא זקוק למכון גמילה. ואף היצר הרע אינו אלא כמו שבי, כדכתיב איש ממנו שבי. היצר הרע שובה את האדם. בשפיר כאמר כתוב שוב ובנים שובבים. תראו עכשיו כמה נפלא. כלומר, אל תחשבו להיות קנויים ביד היצר הרע קניין עובד, ולהיות חס ושלום מוטמעים בידו, שזה אינו, כמו שאמרנו, אין לו קניין הגוף בנו. זה רק קניין למעשה ידיו. אלא אתם כמו שבויים. וזה מה שהוא אומר לך, שובבים, מלשון ויש ממנו שבי. וזהו לשון שובבים דנקת. שוב ובנים שובבים, כמו שוב ובנים שבויים. זה הכוונה שוב ובנים שובבים. לכן תבין למה הוא לא אמר רשעים, בנים מרעים, בנים חוטאים, כי רצה בזה לבטא את הרעיון. אתה לא באמת קניין כזו של היצר הרע, אתה יכול להשתחרר, אתה רק שבוי. אם אתה שבוי, מה תמיד שאיפתו של השבוי? להשתחרר. עבד יודע, גמרנו, נמכר, עבד, אתה ובניך ובני בניך אחריך, עבד כנעני, זה לרשת אותם אחוזה לעולם. אבל שבוי תמיד יצפה להשתחרר. לכן הוא אומר, תשוב, אתה רק שבוי ביד היצר הרע. לא נמכרת ממכרת עבד. ולכן חושו נא לעצמכם, לבדות עצמכם מיד שונא. כי הבא להיטהר, מסייעין אותו. ויסייעו אתכם בשמיים, תוכלו להינצל ממנו ולהיגאל. אז הוא אומר לך, תתאמץ, שובו, תחזרו בתשובה, אתם השבויים. תבדו את עצמכם מיד שונא. כי בא להיטהר, מסייעין אותו, ואז יעזרו לכם מהשמיים להינצל מידיו של היצר הרע. זה אומרים, שואף כמו עבד, ישאף ליד ריבו. כן, יש פיוט כזה אצל עדות המזרח. אז מישהו אמר פעם, יש אנשים שהם כל כך מכורים לסיגריה, הוא שואף כמו עבד. כבר כמו העבד לסיגריות הוא שואף. ואז אין לו בושה גם, ישאף ליד רבו. אתם מבינים, גם ליד הרב שלו, הוא מפריח לו עשן, חונק אותו. למה? הוא העבד לתאוות שלו. אדם צריך לדעת, אל תהיה עבד. מקסימום שבוי, שבוי לפחות משתדל לברוח מהשבי, לפחות משתדל לעשות מאמץ כדי לצאת מאותה מציאות.
ועוד כתיב, הן כל אלה יפעל אל, פעמיים שלוש עם גבר. וקשה, מה הוא יפעל אל? ועוד למה דווקא פעמיים שלוש? שום דאמרינה מפרק ד' דגיטין, המוכר עצמו ואת בניו לגוי, הם פודים אותו. ובגמרא אמר רב אסי, הוא שמחר ושנה ושילש, אם כן, עד ג' פעמים מן השמיים יסייעו לבדות עצמו, אבל לאחר שלוש פעמים לא יסייעו מן השמיים, עד שיעשה כל מאמצי כוחו לשוב בתשובה שלמה. עכשיו תראו כמה נפלא, אומר הרב כתוב, הן כל אלה יפעל אל פעמיים שלוש עם גבר, להשיב נפשו מן נשחת, מה המשך? לאור באור החיים. כנראה שלאיוב עוד לא הגעתם, אז אפשר לשמוע את השיעורים. כן? על כל פנים, הן כל אלה יפעל אל פעמיים שלוש עם גבר. כשאדם מתגלגל פעמיים ושלוש, הרי להשיב נפשו מנשחת כדי שיזכה לאור באור החיים. הבאנו שם שהרי הקדוש אומר שהגלגולים זה עד אין סוף, עד שיעבור לידי תיקון. ומה שכתוב פעמיים שלוש עם גבר זה אם לא התחיל כלל לתקן. מה שיש בזה, זוהר, יש תיקונים, יש כמה מקורות קדומים בקבלה שהתייחסו לפסוק הזה. על כל פנים הרב רוצה להסביר אותו באופן פשטי, בלי להיכנס לעניינים הקבליים של הגלגול. אז הרב שואל, מה זה אין כל אלה יפעל אל פעמיים, מה שם פועל פעמיים שלוש עם גבר? קושי ראשון. דבר שני, מה היא פעולה שהיא פעמיים ושלוש? על מה כאן מדובר? אומר הרב, גיטין אומרת שאדם שמוכר את עצמו ואת בניו לגוי, אומר רב אסי, כל זה אם הוא מחר שנה ושילש. ואז מה הוא בעצם עושה? מוכר עצמו לגוי, מקבל כסף, יהודים טובים פודים אותו, לאחר מכן עוד פעם מוכר את עצמו, עוד פעם מקבל כסף, עוד פעם טובים פודים אותו. זה שיטה מאוד קלה ופשוטה לעשות קופה על חשבון אחיו היהודים. אומרים לך, לא אדוני, אחרי שלוש פעמים, לבריאות. אתה רוצה להישאר שם, תישאר שם, אנחנו לא נפדה אותך. זה אמר רב אסי, מחר ושנה ושילש. אז זה מה שהוא אומר לך, אם כן, שלוש פעמים מן השמיים יסייעו לפדות עצמו, הן כל אלה יפעל אל עם גבר, איך הסברנו עכשיו, הבן אדם שבוי ביד היצרה. לא לצאת מהשבי הזה, הקדוש ברוך הוא, אבל כמו שאמרנו, כמה פעמים לצאת מהשבי? פעמיים שלוש, יותר מזה לא. אדוני, מה הכנסת את עצמך עוד פעם? אז תסבול, זה מה שאומר כאן. אחרי שלוש פעמים, נראה לו את הסייעתא דשמיא, יסייעו מן השמיים, עד שיעשה כל מאמצי כוחו, שלמה. הרב רוצה להדגיש כאן, אל תבינו לסייעתא דשמיא, זאת אומרת כבר שלא יוכל לשוב בתשובה. אלא סייעתא דשמיא, לשוב בתשובה, כבר לא יהיה לו. המסייעים בידו עכשיו. אבל על כל פנים ודאי, הוא יצטרך להתאמץ מאוד, כי ללא כל ספק שהוא לא נפטר מלעשות היום אני חושב זה ככה. אפילו מה שיעשה, יהיה לו בטח לחזור בתשובה. תורה עדיין שהרבה לא חוזרים, ובמובן מסוים אפשר לומר, וכנראה זה לזכותם, שזה כבר לא בידיים שלהם. זאת אומרת, זה כבר לא בידיים שלהם. אחרי שהוא כל כך העמיק בחטא, כמו שכתוב אצל פרעה, צריך להגיע ולתת את הדין וחשבון. אבל עוד פעם, אמץ, הוא ירצה ביותר. בוודאי שאין מצב ש... ממשיך הרב, ומכל מקום יצא את העבדים, זה שמחר נשמתו. כמו שאמר הקדוש, לא תצא מן העולם נשמה הזו, כצאת העבדים של אל זר בר מינן. רק צריך לפדותה ולהוציאה לחירות. אם ראה בעיני אדוניה, אשר לא יעדה והבדה, כלומר שנחשבת בעיניו, שכבר חטא הרבה ונפל בדיוטה התחתונה, עד שאין תקומה למפלתו, וחושב שעבד סברו ותוכלתו, ועם נוכרי לא ימשול למוכרה בבגדובה, לא יוסיף חטא על פשע וזדון על רשע, להידבק בעורות ולעשות כמעשיהם בשביל שבגד בה שחטא כבר, משום שאם לבנו יעדנה, כי משפט הבנות יעשה לה. שאם יתחיל לשוב בתשובה, אפשר שיהיה לו בן עוסק בתורה, וברא מזכה הבא, וגיל יגיל אבי צדיק וכו', שלא תהיה עוד כמו אמה, רק כמו בת. טוב, לפני שנראה את ההמשך, בואו נסביר עד כאן. בקו הזה, למעשה, מי שזוכר, למדנו בזמנו את האור החיים הקדוש. האור החיים הקדוש מסביר את הפסוקים האלה, על פי הקו הזה שמבאר הזוהר. הרב הסביר שאנחנו בבחינה של שני עץ הרע, וזה שובו בהם שובבים. אומר לנו הרב, מכל מקום לא תצא כצד העבדים,
על זה נאמר, זה נאמר על מי זה שמחר נשמתו. פירושו של דבר כמו מחר נשמתו לשטן, ליצר הרע. הוא מחר נשמתו. כמו שכתב הזוהר הקדוש, לא תצא מן העולם נשמה הזו כצאת העבדים של אל זר בר מינן. זאת אומרת, היא לא תצא כמו עבד של היצר הרע, של האל זר. לא תצא כך מן העולם, אלא מה צריך לעשות כדי שלא תצא כעבד שנמכר ממש ליצר הרע, כוונה נמכר גופו, צריך לבדותה או להוציאה לחירות. מה שצריך לעשות זה להוציאה לחירות, לשחרר מיד היצר הרע. יצא מהשבי הזה. אמנם, אם ראה בעיני אדוני אשר לא יעדה בהבדה, כלומר שנחשבת ראה בעיניו, מי זה אדוני? האדם. הוא האדון לנשמה. אם נשמתו כבר כל כך מתונפת וראה בעיניו, שהוא אומר לעצמו, אין תקומה למפלתו. חושב שעבד סברו ותוכלתו. אין לו עוד תקווה. אני אחרי שכל כך קלקל, גמרנו, כבר נמכרתי ליצר הרע. אין לי יותר תיקון. לעם נוחרי לא ימשול בבגדובה. לא יוסיף חטא על פשע וזדון על רשע להידבק באומות ולעשות מעשיהם בשביל שחד בה, שחטא כבר. היינו, היות כבר בגדתי. כבר, מה שנקרא, המבול. כבר, בואו נענה. איך אמר שם אלישע אחר? אמר, כיוון ש... שמעתי שכשובו בנים שאוהבים חוץ לאלישע אחר, אז כבר אצא ואהנה. ואני אעשה מה שבא לי. סקל. לא יוסיף חטא להידבק באומות ולעשות כמעשיהם, בשביל שבגד בה, בגד כבר בנשמתו. משום שאם לבנות משפט הבנות, יעשה לה. יעשה או יעשה? יעשה. יעשה לה. אם יתחיל תשובה, אפשר שבן עוסק בתורה, וברך כאבא, וגיל יגיל, אבל צדיק, שלא תהיה עוד כמו אומה, רק כמו בת. אומר הרב, שאל תבין, אומר הרב שאל תבין, שבעצם אם אני הגעתי למצב מאוד נחות, אז אין לי עוד אפשרות לחזור בתשובה. כי אם אתה אפילו זה כבר נותן פתח לבן שלך. זה כבר נותן פתח שלאחר מכן יהיה לו בן עוסק בתורה, וברא מזכה אבא, וגיל יגיל, אבי צדיק. מישהו האבא של צדיק יגיל, מכיוון שהבן שלו, שהוא צדיק, הוא בחינת רגליים לאבא שם למעלה. נתתי לך מהלכים בין העומדים האלה, על ידי כן יש זכות שלא תהיה עוד כמו אמה, רק כמו בת, לא יהיה כמו שפחה של... נמכר ליצר הרע, אלא כמו בת. זה כאשר יש לו בן צדיק. וזה מה שהוא אומר, אם לבנו יעדנה כמשפט הבנות יעשה לה. ירושה של דבר, אם אתה תתחיל לחזור בתשובה, אז אתה תזכה על ידי, כמו שאמרנו, שלפחות הבן שהוא עוסק בתורה, ואז ידון אותך כבת, לא כאמה. אם אחרת ייקח לו, ואם ישוב בתשובה שלמה, ויקח לו נשמה אחרת קדושה וטהורה, שזה כבר הרבה יותר טוב מהמצב הקודם, שהוא רק התחיל לחזור בתשובה, ואז יצא ממנו אולי בן צדיק, אבל הוא עצמו עדיין רחוק. ייקח לו דרך אחרת, ואז הוא מקבל נשמה אחרת. קדושה וטהורה, ייזהר לתקן. שונה. על מה כאן הוא מדבר? אז כתוב בספרים הקדושים, שכשבן אדם כועס, אז טורף נפשו באפו. הנשמה הראשונה שלו נהיה טרפה. כביכול כמו היצר הרע שוחט אותה עם סכין פגומה. טורף נפשו באפו, מנבל אותה. ואז על ידי כן, מה שנצרך זה כדי שהבן אדם יזכה לחזור ולתקן, הוא צריך לקבל בחינה של נשמה חדשה מלמעלה. ואמרנו פעם שזה כל כך נורא הכעס, עד כדי כך שהרי הקדוש אומר שגם אם בן אדם, בדוגמה, קלקל בעבר, ועשה את כל התיקונים הכתובים בספרים, את כל התעניות. אז הגיע למצב של תורף נפשו באפו, נותנים לו נשמה חדשה, הוא צריך עכשיו לחזור על כל התיקונים החדש. ומה זה, עד כמה קשה אבון הכעס? וכתוב שהמערכור כותב, שהעניין הכעס הזהיר אותי מורי ורבי ביותר. ופעם ראה עליו סימן של אל זר, שמץ של עבודה זרה במצח. שאל אותו מה עשית אתמול? מה, אתה כעסת? אז זה אומר שהוא למד עם הילד שלו, והילד כנראה השתובב, או שהילד לא היה מרוכז, והוא כעס עליו. הוא אמר לו, אני מזהיר אותך ביותר להתרחק עד הקצה האחרון מהכעס.
אומרת, הכעס אין נורא ממנו, ראה עליו סימן של עבודה זרה. מי יכול להבין דבר כזה? מדובר פה על אור חיים ויש קודשים. אז נחזור לעניין, אז יש בחינה של נשמה חדשה. יש אפשרות נוספת, כן, יש אפשרות נוספת שנותנים לו משמיים נשמה לחזק אותו. כתבתי על זה במשנה גלגולים, שלפעמים כשבן אדם עושה מעשה טוב, יורדת איזושהי נשמה של מישהו שעשה מעין אותו מעשה. והנשמה הזאת מסייעת לו בעבודת השם, והנשמה הזאת באה רק לתועלת. זאת אומרת, היא באה כדי לסייע, אבל היא לא לוקה בעוונות שהוא עושה. ולא רק זה, גם באותו רגע שהיא רוצה, היא יכולה גם לעזוב אותו. ואז כל זמן שהיא איתו, היא נהנית איתו מהזכויות שהוא צובר כאן. היא גם כן מסייעת לו. יש לו סיוע של אותה נשמה קדושה. וברגע שהבן אדם קצת עשה את החטא או משהו, מיד היא מסתלקת לה. אז זה גם כן הבחינה שאפשר להסביר פה, ייקח לו נשמה אחרת קדושה וטהורה. הוא אומר לך, יזהר לתקן אף הראשונה, שערה כסותה ועונתה, לא יגרע. מה הפירוש? שערה, היינו מזון הנפש, שהוא תלמוד תורה ומעשים טובים. שערה זה מזון. כן? אכלו שער עמי. הכוונה אכילה, מזון. מה זה המזון של הנפש? תורה ומעשים טובים. מזון הגוף זה אכילה. מזון הנפש זה תורה ומעשים טובים. באמת רואים אצל האנשים הגדולים, שמובא, איך שהיה יוצא יום הכיפורים, הדבר הראשון, אני חייב משהו, חייב משהו להכניס, אני חייב משהו לאכול. היו הולכים, מתחיל להרגל לו, לא, מה, לא על זה אני אדבר בכלל. לא אומר, הנפש זקוקה, מה, לוקח מסכת סוכה, היה מסיים אותה לפנות בוקר, ואז מתחיל לאכול אחרי יום הכיפורים. זה מזון הנפש, הוא מרגיש שזה מזון. לא שאין אנשים שיש להם קלקול קיבה והם מקיים, כן? רק מתחיל לשמוע דברי תורה, הוא כבר שמרחם. ישר מקים, חפש, רבי חנניה הגיע, מחכה לו כבר, יוצא החוצה להתעברר, נכנס עוד פעם, מה קרה? נהיית אלרגי, השם ירחם, זה חולה, הבן אדם הזה חולה, אבל בן אדם בריא, מרגיש שזה מזון הנפש, דברי תורה, איזה תענוג, אז שערה זה מזון הנפש, הוא תלמוד תורה, מעשים טובים, לא יגרע מהנפש, אמרנו הנפש האיש שנפגמה, כמו כן כסותה, מה זה כסותה? הוא הלבוש שמתלבש בו האדם בסוד חלוקה דרבנן. חלוקה דרבנן זה ביטוי שהזוהר משתמש בו לזכויות של המצוות שיש לו לאדם, שהן בחינת חלוק לעולם העליון. כאשר אדם מגיע למעלה וחסרות לו מצוות, אז הוא בבחינה של ערום שם למעלה, וזה בושה מאוד גדולה. ולכן הבאתי במשנת החלומות, שפעמים רבות הבן אדם רואה את הקרוב שלו, שהוא בא אליו בחלום כשהוא ערום. או כשבגדיו חסרים, או כשבגדים שלו קצרים, או כשהבגדים שלו מלוכלכים. יש במשנת החלומות, יש קונטרס, המת הנגלה בחלום. יש הרבה סימנים על מתים שנגלים בחלום, שכתובים בספרים, איך לפרש את זה, איך להבין את המשמעות של הדברים. ושמה, אחת הדוגמאות, זה אדם שמגיע בצורה כזאת מבלי בגדים, זה אומר שהמצב שלו מאוד גרוע למעלה. זה אומר שצריכים להשתדל מאוד לעשות מצוות לזכותו. לעומת זאת, כשבן אדם מגיע והבגדים שלו מפוארים, יפים, אני רוצה לספר לכם שני סיפורים. אחד הגיע אליי וסיפר לי על האבא שלו, שהוא ראה אותו, שהוא הגיע בלי בגדים, ערום בלי בגדים. שאל אותו, אבא, למה אין לך בגדים? ובקיצור, סיפור שלם. הוא שאל אותי, מה החלום הזה אומר? ואני את האבא שלו הכרתי, התכשיט גדול, השם ירחם. ואמרתי לו, צריך מצוות, הוא צריך זכויות, צריך זכויות. סיפרה בדודה שלי. על דודתי עליה השלום, שהיא אמרה לי שהיא חלמה אותה, והיא ראתה אותה עם פנים הדורות לבושה כמו קלה. והאישה הזאת הייתה אישה צדקת באמת, ממש צדיקה תמימה, כפשוטו, אישה מלאה יראת שמיים, שעוד בסוף ימיה לקטה שמרחם במחלה, והתייסרה והזדקחה מאוד. היא אמרה לי, ראתה אותה כמו קלה, פניה מפיקות אור, בגדים לבנים, צחורים כמו קלה. זאת אומרת, הבגדים שבן אדם רואה את הנפטר בחלום, הרבה פעמים מסמנים את המצב שלו. אגב, פעמים רבות הנפטרים מתביישים להגיע בצורה שבה הם עם בגדים צועים או גרועים, כי הם מתביישים להראות כך את המצב שלהם. אבל על כל פנים שנדע שכאשר הוא באמת כך מגיע, הדבר הזה מרמז שהוא זקוק למצב, חסר לו החלוק הדרבנה, חסר לו החלוק הנעשה מן המצוות, זה מה שחסר לו, ואז שם למעלה הוא ריק, הוא ערום. הוא זה עוד אחד מהזה. הבאתי שם כמה דברים. כמה דברים. הנפטר יכול להגיד אני רעב. זה גם כן אומר שהבן אדם הוא חסר לו זכויות.
זה מאוד מצוי, יכול להיות שהוא מגיע עם מגדים רגילים כי הוא מתבייש, אבל הוא בא ואומר אני רעב. זה הרבה תשמע שמספרים לך שהם חלמו על קרובים. יכול להיות שהוא אומר קר לי, ואז הוא מבקש שיחסו אותו. זה גם עוד פעם עניין של לבוש. יכול להיות שהוא מגיע בבגדים צועים, מגיע עם בגדים שהוא רואה שהם מתונפים, שהם מלוכלכים. יש כמה וכמה דוגמאות שבהם יש אפשרות לדעת מהו המצב של הנפטר. אז תיקון נפטרים, עכשיו יש כזה מודה כזה שיוצא, תיקון נפטרים, זה כינו זה? אין לי מושג, אני לא יודע, לא מבין בזה, אין לי מושג מה בדיוק הם עושים ועד כמה יש בזה תועלת. למשל, אנשים שמתעסקים בזה, אנשים יותר מקובלים, שהם... כן. ועונתה, אומר רש"י, ועונתה, אומר הרב, לקבוע עצמו בקביעות גמור בדרך הטובה, כדי לתקן את המעוות, ולא יישאר בו גריעות וקלקול, ולא ייגרע מאלו על כל פנים. אומר הרב, מה זה עונתה? שיהיה לו קביעות גמור בדרך הטובה. לא כמו שבשבת, אלא אם, איך אנחנו אומרים שם? אם חומה היא, נמנה עליה טירת כסף. אבל אם דלת היא, זה לוח ארז, אין הרבה מה לעשות איתה. מה זה דלת? היום פה, מחר שם, הוא מתנענע, כמו דלת. אבל חומה זה משהו יציב, אפשר על זה לבנות טירת כסף. על זה הוא אומר לך, צריך לקבוע עצמו בקביעות גמור בדרך הטובה, כדי לתקן את המעוות, ולא יישאר בו גריעות וקלקול, ולא יגרע מאלו על כל פנים, לא יגרע משלושת הדברים הללו, שאירה כסותה ועונתה, כדי לתקן את הנפש הקודמת שנפגמה, אפילו שנתנו לו כעת נפש חדשה. ואם שלוש אלה לא יעשה לה, שלא היה לו בן תלמיד חכם וצדיק, וגם לא זכה שתבוא לו נשמה אחרת קדושה לסייעו, כמו שאמרנו, כאשר הוא חוזר בתשובה שלמה, וגם לא קבע עצמו בדרך הטובה בקביעות גמור, כמו שאמרנו עכשיו, שזה הבחינה של עונתה, שזה קביעות גמורה, והגיעו הזמנים שצריך לצאת מן העולם, הגיע קיצו או שנת היובל, שהוא סוף העולם, ואין בידו אלא תשובה בלבד, זאת אומרת, הוא עכשיו עומד להיפטר מן העולם, אבל רק תשובה יש לו. אין לו את כל שאר הדברים, שבעצם מהווים השלמה, בעצם הופכים את התשובה להיות תשובה שלמה, על זה הוא... אם כל זה תועיל תשובתו שתצא חינם מדין גיהינום, שלא יהיו לו 400 עלמינים דיירתין צדיקאיה, חינם אין כסף. התשובה מועילה שתצא חינם מדין הגיהינום, לא תצטרך לשלם בגיהינום, אתה לא צריך לשלם בגיהינום, תצא חינם, אבל אין כסף. אל תצפה שיהיה לך עוד 400 עלמין דכיסופה דיירתין צדיקאיה, 400 עולמות של כיסופים שאין לנו בזה ההבנה, מה עם אותם 400, שמקומות שכתוב שי עולמות, אבל הכוונה היא שי עולמות, או 400 עולמות שכוספים, והאדם שואף אליהם, זה הכוונה חינם אין כסף, וזה לא יזכה, ויצא חינם אין כסף. והרב אומר כאן, זה בשתי אפשרויות, או שהגיעו הסימנים, כן, שכבר צריך לצאת מן העולם, הגיע הקיצו, או שהגיע שנת היובל. שנת היובל, בעבדים, כשמדברים על העולם, זה אומר סוף העולם. פרושה הדבר, הגיע כבר משיח, אמרנו, נגמרה העבודה. ואז הבן אדם במציאות הזאת, אין לו ימים שאין לי בהם חפץ, אין לי בהם חפץ, אין לי בהם עוד עבודה, אין לי בהם כבר אפשרות של תיקון. אז על ידי זה ויצאה חינם אין כסף. ולכן תמיד אנחנו אומרים גם בעניין התשובה, שהתשובה כתוב עליה שהיא מועילה בכל שלב. בכל שלב מועילה תשובה, גם על זיבולה בטרייטה, גם אדם רגע לפני המוות מועילה תשובה. אבל ההבדל הוא עצום. מכיוון שאדם, גם אם נגיד שהתשובה שלו תתקבל בשלמות, זה נקרא תשובה גרועה, אדם רגע לפני המוות. אין לך כבר תאוות, אין כלום, אין לך מה להפסיד, אז מה? אז אני אעשה תשובה, מה יש להפסיד? זה נקרא תשובה גרועה, ויש בה עדיין תועלת גדולה. אבל גם אם נגיד שהייתה מוחקת לך את כל האבונות, נגיד, הרי תעשו חשבון, אם האדם הזה עכשיו בתשובה לפני 50 שנה, היה לו 50 שנה של מצוות. אז הוא היה מגיע למעלה עם 50 שנה של מצוות. לעומת זאת, האדם הזה, מה יגיע למעלה? גם אם ימחקו לו, לא הוא יגיע חינם, אבל אין כסף. אתה תגיע חינם, חינם זה אומר, חינם אין הגיהינום, עשית תשובה, אין גיהינום. לא יצויר. אבל אין כסף, אתה הגעת למעלה בלי כלום. אדוני, אתה צריך לזכות שם גם לגן עדן. גן עדן זוכים עם קיום מצוות. אין לך חלוקה דרבנן, אין לך מצוות שאותם קיימת. אבל אדם ששב בתשובה מוקדם, אז יש לך 50 שנה לצבור זכויות. אז עוד הנחת תפילין, עוד שבת, עוד לימוד תורה, עוד חסד, אתה מגיע למעלה, אתה מלא בגדוש, אז יש כסף, יש לך 400 עולמים, דקיסופה, אז יש לך זכויות שאיתם אתה יכול לנחול חיי נצח. כן יזכנו השם בדברי פי חכם חן.
בואו נעבור למאמר האחרון של הפרשה. פה לא רק חלוקה, יש לו פרקה דרבנן. כן. טוב. ספר זירה שמשון, פרשת בהר, המאמר הרביעי. הלאה, ממשיכים. איזה עמוד זה? קוף חלק. פרק כמה דבבה בטרה. מי דכתיב מלווה השם חונן דל. אמר רבי יוחנן, אלמלא מקרא כתוב אי אפשר לאומרו. כביכול, עבד לווה לאיש מלווה. יש לדקדק. אין לו לכתוב חונן דל מלווה השם. ולמה הקדים מלווה השם שאין הלשון כל כך מדוקדק? הגמרא אומרת, מלווה השם דל. מה זה מלווה השם חונן דל? מה אומר למי שחונן דל למלווה השם? אומר רבי יוחנן, אם זה מקרא כתוב אי אפשר לאומרו. שזה אומר, כאן נאמר דבר, תוציא אותו מן הפה. למה? מכיוון שכאשר אתה חונן דל, קדוש ברוך הוא. עכשיו, מלווית למישהו עבד לווה לאיש מלווה. אז אם מלוויתי לקדוש ברוך הוא, זה אין הפה, יכול לאומרו. יכול? הקדוש ברוך הוא נהיה כעבד לך. הקדוש ברוך הוא כמו משועבד לך. אלמלא מקרא כתוב, אי אפשר לאומרו, כביכול, עבד לווה לאיש מלווה. דהיינו, אתה עשית חנינה עם הדל, אנחנו עכשיו כמו משועבד לך לפרוע לך. אומר הרב שדקדק, שהיה לו לכתוב חונן מלווה השם. ולכתוב מלווה השם, שאין הלשון כך מדוקדק. הרי, במה אני נהיה מלווה השם? כשחננתי את הדל. שהרי, הקדוש ברוך הוא אומר, הדלים, הם הבנים שלך. כשאתה נתת לדל, חננת את הדל, עשית איתי טובה. ככה לכאורה, היה צריך להיות כתוב, חול, מלווה השם. לי הלוואה, אומר השם נתת לי הלוואה. זה מה שהיה צריך להיות כתוב, אבל מלווה השם חונן דל. קודם כל, אני חונן דל. על ידי שחננתי דל, אז השם אומר לי, אתה בגדר, מלווה השם, נתת. והיא תורץ, אם הידה אמרינה נתם בסמוך, אמר רבי יוחנן, מה הידי כתיב? רודף צדקה וחסד ימצא חיים. משום דה רודף צדקה ימצא צדקה, אלא לומר לך, כל הרודף צדקה, הקדוש ברוך הוא ממציא לו מעות לעשות מהם צדקה. כתוב, רודף צדקה וחסד, חיים צדקה וחסד. למעשה, אמרתי לכם לא פעם, שהרב סומך על כך שכולנו בואו, ולכן הוא מאוד קצרים, שאם אתה תנסה להבין מהציטוט את העניין, אתה לא תבין. אתה צריך לפתוח שם את הגמרא כדי להבין. עכשיו, מה זה שנאמר, רודף צדקה ימצא חיים? אם מצטטים רק את זה, אז אתה לא מבין מיד מה השאלה, משום דה רודף צדקה ימצא צדקה? מה בכלל? אבל למעשה, העיקר חסר פה, רודף צדקה בחסד ימצא חיים צדקה וכבוד. אז מה נאמר כאן? צדקה ימצא צדקה. זה מה שנאמר כאן, רודף צדקה וחסד ימצא חיים צדקה וכבוד. אז מי שרודף צדקה ימצא צדקה. על זה הגמרא מתפלט, רודף צדקה ימצא צדקה. רש"י מסביר שם שהכוונה של הדברים, וכי בגלל שהוא רודף צדקה, אז הוא יענש, ואז הוא יצטרך למצוא אנשים שיעשו איתו צדקה. אתה רודף צדקה? לתת צדקה? אתה תמצא צדקה, ייתנו לך צדקה. אתה תגיע לעניות, ייתנו לך צדקה. מה, אפשר להבין דבר כזה? משום דרודף צדקה ימצא צדקה? אלא לומר לך, כל הרודף צדקה, הקדוש ברוך הוא ממציא לו מעות לעשות מהם צדקה. אלא הכוונה, כל מי שרודף אחרי הצדקה, בכל מאודו רוצה לעשות צדקה, אתה תזכה לזה שהקדוש יזמן לך מעות כדי שתוכל לתת אותם לצדקה. הכוונה ימצא צדקה, ימצא מעות לתת לצדקה. זה הכוונה. ומשום החידאי קרא לומר, כלומר, הקדוש ברוך הוא ילווה למי שחונן דל, שממציא לו מעות כדי שיהיה חונן דל, ואפילו החי, הוא גמולו ישלם לו, ומכל מקום משמע נמי הדרשה הנ"ל, וכביכול עבד לווה לאיש מלווה. הוא אומר לך, לכן כדי לרמוז גם את העניין הזה, הפסוק דייק ואמר לך, מלווה השם, לפני שהוא אמר חונן דל. למה? מכיוון שכמו שאמרנו עכשיו, מאיפה יהיה לי כסף לעשות צדקה? אתה שואף לעשות צדקה, השם ילווה לך, הוא ייתן לך. ואם כן נאמר פה עוד עניין, העניין הנוסף שנאמר כאן, זה תדע לך, השם ילווה לך כסף, כדי שאתה תהיה חונן דל.
מלווה השם, ואז אתה חונן דל, ממציא לו הקדוש ברוך הוא מעות, כדי שיהיה חונן דל מהמעות שלו, וכביכול השם מלווה לו כסף. ועם כל זה, אנחנו אומרים, אפילו שהצדקה שעשית, מאיפה עשית את זה? מכסף שהקדוש ברוך הוא נתן לך. הוא הרי הלווה לך. הוא גמולו ישלם לו, השם ייתן לך שכר על הצדקה שעשית, כאילו עשית את זה מכספך ממש. וזה מה שכתוב, כי לך השם החסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. איזה מין חסד זה? לשלם חסד. זה משכורת. כמעשהו, כמו שעשה, הגיע לו. מה זה חסד? אלא חסד מכוח נתת. אומר הקדוש ברוך הוא, כאשר אתה נתת, נתת מהידיים שאני נתתי לך, מהראש שאני נתתי לך, מהכסף שאני נתתי, הכל אני נתתי לך, אתה רק היית בלדר. אז מה מגיע לך? זה חסד. לך השם החסד, כי אתה נותן לאיש כמעשהו, ואתה לא אומר, רגע, מה, זה הכל נתת משלי. לא אומר, השם, אני מתייחס למה עשית. מה עשית? אתה בפועל נתת, אני אתן לך על זה שכר. אפילו שבעצם, מה נתת? משלי נתת. אלא אתה מתייחס רק למעשה. זה מה שהוא אומר לך כאן, הוא גמולו ישלם לו, אף על פי כן, הקדוש ברוך הוא ישלם לו גמולו, הגם שהבן אדם נתן ממה שהשם הלווה לו. אבל הרי ראינו קודם שחזל דרשו מן העניין הזה, שהקדוש ברוך הוא כמו משועבד לו, וכמו שנתת הלוואה לקדוש ברוך הוא. כמו שאנחנו מסבירים עכשיו, זה הפוך. הקדוש ברוך הוא נתן לך כסף כדי לתת צדקה. זה הפוך עם השם קודם. על זה מיד אומר הרב, ומכל מקום משמע נמי הדרשה הנ"ל, וכביכול עבד לו ולאיש מלווה. על כל פנים הוא אומר לך, העניין הזה שדרשנו נמצא פה בתוך הפסוקים. כי יכל לכתוב לי גם כן, השם ממציא לו מעות של חונן דל. השם מזמן לו מעות למי שיהיה חונן דל. או כל לשון אחר שהמשמעות שלה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו מעות. למה כתוב מלווה? כדי לרמז על העניין הזה. אתה חונן דל, אתה בגדר מלווה השם. אתה כמו נתת הלוואה ריבונו של עולם, וזה אם כן, נמצאים כאן, רק שקיבלנו פה עכשיו רווח, שאנחנו מבינים למה הוא הקדים את המלווה, בגלל המשמעות השנייה. כמו שעכשיו הרב הסביר, השם נותן לך את הכסף כדי שתהיה. אז מלווה השם, זה מתחיל בזה, הוא נתן לי את הכסף. אז אני הלכתי וחננתי את הדל. אבל כלול בזה גם כן הרעיון, שאתה, כשהדל, הלוות כביכול לקדוש ברוך הוא, כמו הוא עכשיו מחויב לך. אומר הרב, אבל לפי פשוטם של דברים קשיא, האח הקדוש ברוך הוא יכול ליתן כל כך שכר למי שעושה צדקה, ולמי שמוציא הוצאות לצורך מצווה, כגון הלולב, דאמרינם במדרש, משכר לקיחה, תלמד שכר לקיחה, ומסכת יום טוב, כל מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה לראש השנה, חוץ מהוצאת שבתות בימים טובים, והוצאת בניו לתלמוד תורה, שאם מוסיף מוסיפים לו, והאח האמרינן, דנקרא כביכול לווה, וידענו שהקדוש ברוך הוא שמר המצוות תחילה, קודם שניתנם לישראל. ואיך יכול להוסיף לנו וריבית? הרב שואל כאן שאלה עצומה. הרי הקדוש ברוך הוא שמר מצוות. ככה גמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא מקיים את כל מה שכתוב בתורה. ואם כך נשאלת השאלה, איך הקדוש ברוך הוא נותן לנו מעבר למה שאנחנו עשינו? אתה עשית מעשה קטן, השם נותן לך שכר. הרי עכשיו הסברנו שאתה בגדר מלווה השם. כל מה שאנחנו עושים נתתי להשם מלווה. פה עובר על ריבית. זה ריבית. איך השם נותן ריבית? דוגמאות. האח הקדוש ברוך הוא יכול ליתן כל כך שכר לצדקה, ולמי שמוציא הוצאות לצורך מצווה, כגון הלולב. גמרא מביאה שאדם, שלדוגמה, הוצאות שבת חוזרות, הוצאות תלמוד תורה חוזרות, אומר ריטו הזה לאו דווקא, אלא זה כל ענייני מצווה. קנית תפילין, זה לא מהכסף שנגזר לך בראש השנה כמה תרוויח. אתה יכול לקנות מהודרות, לקנה בשפע. למה? מה שקנית זה חשבון אחר. את זה השם יחזיר לך. כל ענייני המצוות, הקדוש ברוך הוא מחזיר. עכשיו, הרב מבין, ושמביאים כאן בהערה, שזה לא סתם מחזיר, אלא מחזיר לך עוד הרבה יותר. כמו שהאלשיך הקדוש אומר, שכשאומרים הוצאות שבת חוזרות וכו', זה לא רק כמה הוצאת תקבל. אלא אתה מקבל גם דיבידנדים, אתה מקבל גם עמלות, ואתה בקיצור, הקדוש ברוך הוא נותן עוד הרבה יותר על מה שהבן אדם הוציא. והגמרא אומרת, בנוגע ללולב, בגלל שכתוב שמה שהם לקחו אגודת אזוב, כדי להטביל בדם שהם יקריאו במצרים, אז העניין הזה של אגודת אזוב זה לא משהו יקר, זה לא משהו שאתה מוציא עליו דמים, הלכת כתבת,
מהשדה, אגודת אזוב. אין כל זה, בזכר זה, זכו לביזת הים, לביזת סיחון ואוג, לביזת מלחמת 31 מלכים. אתה למד ששכר לקיחה, של מה? של הקנייה, של הלולב, הוא גדול מאוד, כי האדם זקוק להוציא הוצאות מרובות כדי לקנותו. אז אם זה בלקיחת אגודת אזוב, כמה זה לקיחת לולב? שעל זה אתה משלם. זנדרי, 80 שקלים, 100 שקלים, המהדרין גם 200 ויותר, אז כמה על זה נקבל? הוא אומר, בואו ראה על הלקיחה ההיא שהייתה בחינם של אגודת אזוב. מה זכינו? ביזת סיחון ואוג, ביזת הים, ביזת מלחמת 31 מלכים. אז על הלקיחה של הלולב, ולקחתם לכם, שזה עוד הוצאה גדולה, על, עד, כמה, עד כמה אדם על זה יקבל? אז כמה נועלו אלה שמחפשים שמישהו ישלח סט, סט ארבעת המינים. אתה לא עושה כלום. לא צריך ללכת להזיע, לחפש, לבדוק, לא, שום דבר. שב בבית, ישנחו לך את זה הביתה. 50 שקלים סט. אמרתי פעם, עשו סטים סניתי, אומר דוד המלך. אתה תחפש סטים. מה אתה עושה כאלה? לך עכשיו, תחפש, תעבור, תבדוק לולב, לולב. תראה גדולים כמה היו משקיעים בזה שעות. והם כל רגע שלהם יקר. אז אם כן, כמה בן אדם צריך להתאמץ בשביל זה. אמרתי שעוד מעט יגיע הדור שמביא לך את הלולב הביתה עם שליח, והוא גם מנענע בשבילך. הכל הוא עושה לך על זה, בדיוק, אתה תקבע לו את השעות, הוא מנענע. זה סוגה, אי אפשר. היה פעם אחד שבא פעם לשאול את הרב, הוא אומר לו שיש לו בעיה, אבא שלו נפטר. אמר לו, נו, זה באמת בעיה. אמר לו, אבל יש בעיה יותר קשה. מה? הוא אומר לו שאני לא יכול לשבת אבלות, כיוון שיש לי כמה עסקים שתיאמנו להשבוע, אני לא יכול, אני חייב שפגישות עסקים, אני לא מסוגל. נו, מה השאלה? אני יכול לזכור מישהו שישב אבל במקומי? זה הרבי כזה, כליל, רפורמי, מרבני בצוהר כזה. אמר לו, כן, אין שום בעיה, אתה יכול לזכור. תודה, אבל באמת רב נחמד. הלך, שם חוזר, רגע, רב שנייה, מכילה עוד שאלה, אומר, כן. רב, תגיד, אני צריך ללכת לנחם אותו? כן. טוב, על כל פנים לענייננו, אז תראה, בן אדם הלך, קנה, השקיע, קנה לולב, קבל על זה שכר גדול. אומר הרב, מה זה השכר הגדול הזה? זה לא ריבית? הקדוש ברוך הוא נותן כאן ריבית. כמו שכתוב, נו. כמו שכתוב, כל מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה לראש השנה, חוץ מהוצאות שבתות בימים טובים והוצאת בניו לתלמוד תורה, שאם הוסיף, מוסיפים לו. כמו שאמרנו, נותנים לו רווח מרובה על זה. והכה אמרינן, זה נקרא כביכול לווה, דהיינו, אתה כמו מלווה השם יתברך, וידענו שהקדוש ברוך הוא שמר המצוות תחילה קודם שנתנם לישראל, אז איך הקדוש ברוך הוא עכשיו, על ההלוואות שאנחנו מלווים לו, משלם לנו בריבית דריבית. ויש לומר, שכתב הטור יורה דעה, סימן קופסמך. תמיד הרב, כל הלימודים שלו, זה מתוך גמרות, זה מתוך הלכות, של דינים שלא נראים קשורים, אבל את הרב, הרב את הכל בסוף מקשר לעניין. הוא אומר, תראה, שמה כתוב, ותלמידי חכמים מותרים להלוות זה לזה בריבית, לפי שיודעים שהוא אסור, ונותנים אותם במתנה גמורה. ודווקא, בדבר מועד, שאדם רגיל ייתן לחברו במתנה, אבל ביותר מכן לא, עד כאן לשונו. כתוב בהלכה שאסור להלוות בריבית, אבל תלמידי חכמים כן יכולים. במה? כתוב מלווין זה לזה בריבית. למה? מכיוון שהוא יודע שזה אסור, ואז הוא נותן את זה במתנה גמורה. תכף נראה במה בדיוק מדובר. זה לא אומר שעכשיו אני יכול לתת לך 1,000 שקלים, ואני אומר לך תחזיר לי 2,000. ואני אומר, לא, זה במתנה גמורה. על זה ודאי לא דיברו. אנחנו תכף נראה באיזה דוגמאות מדובר. אבל כיוון שמדובר בתלמידי חכמים, אז זה לא כריבית, אלא זה כמתנה. והכנה ממי שעושה צדקה, ומי שמוציא הוצאות לצורך המצוות, הוא נותן אותם במתנה גמורה. דאמרינן, הבוק העבדים המשמשים את הרב, שלא על מנת לקבל פרס, ומותר לו לקח דבר מועט. ועכשיו תבין כמה נפלא, כשהאדם הולך, ומה עושה מלווה לקדוש ברוך הוא? הולך ועושה צדקה, עושה מצוות, הוא לא עושה את זה כדי שהשם יחזיר לו. כי אז באמת אתה מגיע לבעיה של ריבית. אתה נתת הלוואה להשם כדי שהשם יחזיר לך עם ריביות. לא, אני כעבד העובד את הרב שלא על מנת לקבל פרס. אני על מנת לתת הגם שהשם לא יחזיר לי. אומר הרב, אם ככה אין פה בעיה של ריבית. שהרי האדם שעושה את המצוות, קודש בריך הוא ודאי תלמיד חכם, האדם שעושה את המצוות מדובר בתלמיד חכם, ואז במילה על ידי כן, אין מניעה שהוא יכול לקחת דבר מועד. ואף מה שנותן לו הוא דבר מועד. אז יש בזה תנאים. תנאי ראשון, דבר מועד.
כמו שאמרתי, אין מצב שאני מלווה לך 1,000 שקלים, אתה מחזיר לי 1,200, ואני אומר, לא, זה בין תלמידי חכמים, זה בסדר. אומר, תנאי ראשון זה דבר מועד. הוא אומר, פה זה דבר מועד, כי הרי אינו נותן לו אלא הפירות בעולם הזה. מה זה הפירות בעולם הזה? זה כלום לעומת מה שיש שם למעלה. כמו שאמרנו פעם, משמו של הרב שטיינמן, ששאלו אותו את השאלה המפורסמת של החפץ חיים, אנו רצים והם רצים וכולי, ואנו מקבלים שכר, ועמלים ומקבלים שכר, והם עמלים ואינם מקבלים שכר. שאלו אותו, מה? הם עמלים ולא מקבלים שכר? בהייטק יש דווקא משכורות מאוד יפות. מה זה עמלים ואינם מקבלים שכר? אז הוא אמר, הלאה זה שכר תקרא? כמו זה אתה קורא לו שכר? זה כמו שבן אדם קיבל $1,000,000 עבור העבודה שהוא עשה, והשני קיבל 4 אגורות. הוא אומר, תשמע, גם אני יצאתי עם משכורת, גם אני, אבל גם אני קיבלתי. על מה אתה מדבר בכלל? אז יוצאים כן שהשכר, כמה שתקבל פה, זה שכר מועד. זה אפס, קצהו, לעומת השכר האמיתי הנצחי. זה מה שהוא אומר, אינו נותן לו אלא הפירות בעולם הזה, אז זה רק מועד. ועוד, שיפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. אז תבין שמה שאתה מקבל פה זה מעט של המעט של המעט, כי קורת רוח בעולם הבא. זה פי 1,000,000 ממה, מכל חיי העולם הזה. טוב, אומר הרב, אבל יש עוד תנאי. וההיתר הוא דווקא בדבר מאכל, כמו שכתב בשולחן ערוך שם, ואפילו הכי לא הותר בקצץ תחילה, כמו שכתב התז שם, סעיף קטן י"ב בעין שם. יש עוד שני תנאים. תנאי ראשון, זה לא בכסף. אין מצב שאני מלווה לתלמיד חכם כסף, הוא יחזיר לי יותר, ואני אגיד, אנחנו לא מקפידים, זה במתנה, אין דבר כזה. על מה דובר? השכנה דופקת בדלת, ומבקשת ממך עכשיו עגבניה, ואתה נותן לה, ולמחרת היא מחזירה לך עגבניה. ויכול להיות מאוד שיש איזשהו פרש כלשהו, זה לא בדיוק באותו משקל, על זה אנחנו אומרים שכשמדובר בין תלמידי חכמים, תלמידי חכמים מוכלים זה לזה. עוד תנאי שלא קצץ, זה אומר התז. זאת אומרת, אם אני אומר לה, קחי עגבניה, אבל תראה, זה עגבניה של, אני יודע מה, 200 גרם, אתה מחזיר לי של 250 גרם. זה נקרא קצץ, קצב איתו מראש. אז גם אם זה דבר מועד, וגם אם זה דבר מאכל, אומר התז, אין היתר. אומר הרב, בוא תראה ששני הדברים האלה מתאימים גם אצלנו. והחינה מתנן לשון אכילה. אלו דברים שהאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה. העסק בינינו לבין הקדוש ברוך הוא זה במאכל. אני מלווה לקדוש ברוך הוא ומקבל מה? אכילה. כי מה השם נותן לי? פירותיהם בעולם הזה. לשון אכילה. א', דבר שני, זה בלא קציצה. זה מבלי שקצבתי מראש, ריבונו שלם, אני עושה על מנת שאתה תחזיר לי יותר. לא, זה לא קצץ, כוונה לא קצב מראש, כדי תנן על תיוק העבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אז אני לא הלכתי לעבוד על מנת שהשם ייתן לי, ואם לא אז לא, זה נקרא קצץ. אנחנו לא קוצצים מראש, ואם תשאל, אבל בסוף הרי הקדוש ברוך הוא נותן לנו פי 1,000,000, שכר העולם הבא הוא שכר נצחי שאין לו שיעור בכלל, אז כל מה שאמרתי לי עכשיו על שכר מועט, לא תקף שם, ושם זה לא פירות, שם זה הרי השכר עצמו. אומר הרב, אבל העולם הבא יכול לקבל כל מה שרוצה, דהיום לעשותם, וכיוון שמת אדם נעשה חופשי מן המצוות. הוא אומר לך, לעולם הבא יכול לקבל כמה שרוצה, כי כל עניין קיום המצוות זה רק בעולם הזה. עולם הבא אין קיום מצוות, לכן אין מניעה לקבור את המת עם טלית שציציות קרועות. המת לא מקיים מצוות, או לקבור אותו עם בגד שעטנז. המת לא מקיים מצוות, אז שם על העולם הבא אין בחינה של מצוות, והיות וכן, חומשים מן המצוות, הם בעיה גם כן לקבל שכר נצחי ומושלם, ובזה סיימנו את הזרע שמשון על פרשת בהר ודברי פי חכם חן. עד כאן, ברוכים תהיו.